אז היי לכולם, היום אני הולכת לצילומים ובואו איתי. אנחנו עוד מעט יוצאות. ברור שאני אקח איתי את הקליקר. אני כבר ב-21 לב. חכו רגע. שמתי פילטר בשביל היופי. הייתי על הילוך מהיר. טוב, עכשיו אנחנו נכנסות לגוף. אנחנו עוד 20 דקות מגיעות שמזהה. אומייגאד, תראו איזה בקבוק חמודי של סטיץ'. חמודי. מגיעים עוד 10 דקות, 100 שעות, כן, בקיצור 30 דקות. אנחנו די בפקק, טיפה עכשיו נפתח, אבל יהיה טוב, מאוד יותר טוב, מאוד יותר טוב, מאוד יותר טוב. טוב, אז אני ואימא שהגענו, בהצלחה לנו עכשיו למצוא את המקום. אומייגאד, שימו לב, אומייגאד, לא נסתכל, רק לא... כי זה... אומייגאד, מפה רואים הכל. טוב, אז אני עכשיו סיימתי את הקליפ. מעדכן, ביי. טוב, אז הלבישו אותי ואנחנו עוד מעט הולכים להצטלם. חברים, אומנם רואים את הילדה, אבל האמא היא כוכבת ילדים כבר 20 שנה, 30 שנה, כמה זמן? טוב, אנחנו עוד לא סיימנו, עכשיו אנחנו עוברים לרמת על ואני אעדכן אתכם ביי. אנחנו בדרך. ספציפית. אני שותפת בדרך. נכון.